שלום לכולם, אני ניר רייטר, רואה חשבון וכלכלן. ברוכים הבאים למרכז לתכנון ומיסוי פרישה. היום אני רוצה לדבר איתכם על אחד הנושאים הקריטיים ביותר לכל מי שמתקרב לפרישה. איך לשלם פחות מס ולשמור יותר כסף אצלכם בכיס. האם ידעתם שכמעט כל הכנסה שאתם מושכים בפרישה, אם זה פנסיה, פיצויים, קרנות השתלמות וחסכונות, עלולה להיות ממוסה? הרבה אנשים מופתעים לגלות שכשהם מתחילים לקבל את הפנסיה, ניכוי המס גבוה ממה שציפו. במקרים רבים זה קורה כי לא בוצע תכנון מס מוקדם, וחלק מההכנסות נמשכות בצורה שגורמת לתשלום מס גבוה יותר מהנדרש. אבל יש חדשות טובות. באמצעות תכנון נכון, אפשר להפחית משמעותית את גובה המס שתשלמו. לדוגמה, אם יש לכם סכום משמעותי של פיצויי פיטורים, ייתכן שתוכלו לפרוס אותם על פני מספר שנים ולשלם פחות מס בכל שנה. עוד דוגמה, חלק מהפורשים זכאים לפטור ממס על חלק מהפנסיה שלהם, אך רבים אינם מודעים לכך ולא מגישים בקשה לקבלת ההטבה. במרכז לתכנון ומיסוי פרישה, אנחנו בוחנים את התמונה המלאה שלכם, ובונים עבורכם אסטרטגיית מס שתמנע מכם תשלומים מיותרים. אז ממליץ לכם, כדאי לכם לבדוק את זה.